מי כתב את ספר תומר דבורה? שמו היה רמק, רבי משה קורדוורו, אחד ממקובלי צפת, אחד מהגדולים שבגדולים. רבי משה קורדוורו היה חי לפני כמעט 500, אולי טיפה יותר מ-500 שנה. רבי יעקב בירב היה רבו, והיה גם רבו של מרן הבית יוסף, הרב יוסף קארו. רבי יוסף קארו בעל השולחן ערוך. הוא הוסמך על יד הרב שלו, רבי יעקב בירב, הוא הוסמך כבר בגיל 18. בגיל 20, תורת הסוד הוא התחיל ללמוד. ממי? לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. רבי שלמה אלקבץ, שהוא שוכב במיטתו סמוך למי? לארי הקדוש בצפת. ואומר, אומרים רבותינו על הרמק הקדוש שהיה לומד עם רבי שלמה אלקבץ תורת הקבלה, עד שהיו מגיעים לרמה שהיו מקבלים סימנים, מילים, ולכתוב הכל משמיה. הקדוש ברוך הוא בת קול הייתה יוצאת והייתה מדברת איתם, הייתה אומרת להם מה לכתוב בספרים שלהם. יש לו ספר נקרא הפרדס, אבל באמת הספר הזה לא נקרא הפרדס, הוא נקרא פרדס רימונים. זה שם הספר המקורי, זה פרדס רימונים, זה משהו גדול בתורת הקבלה. היה ספר נקרא עץ חיים. מי כתב לו אותו? התלמיד שלו, רבי חיים ויטל. וככה גם את הספרים של הרמק הקדוש כתבו התלמידים שלו. אם תשמעו מי הוא התלמידים שלו, שמעתם על ראשית חוכמה? רבי אליהו דוידש, זה היה תלמיד של הרמק. ואומרים שהספר שהוא כתב ראשית חוכמה, זה רק הקדמה לספר פרדס רימונים של הרמק. למה כתוב? דרך ארץ קדמה לתורה. למדת תורה הרבה טוב, אבל יש לפניה הקדמה שהיא דרך ארץ. לפני שאתה נהיה בן תורה, מידות. להיות בן תורה בלי מידות, אתה עושה שם רע לתורה. ואת זה נלמד בספר הזה. הוא בעל המחבר אלימה. הוא בעל המחבר ספר אור יקר, ביור על הזוהר הקדוש. הוא בעל הספר אור נערב. הוא בעל הספר, אור נערב זה הקדמה לחוכמת הקבלה. הוא בעל הספר הגירושין. לא מדובר שם על גיטין, אלא מדובר שם על כל מיני סודות קבלה שהוא למד עם רבי משה אלקבץ הרב שלו. ספר שיעור קומה ועוד ספרים, לא ניכנס יותר מדי להקדמה מי היה האיש הקדוש הזה. אבל רק שתבינו, לסיכום, לפני שמתחילים את הספר, מי זה היה האיש הזה. הארי הקדוש בפטירה שלו עומד ומספיד. מי לא היה פה רוצה, מי לא היה רוצה פה הספד, סימן טוב. מישהו לא היה רוצה פה הספד מהארי הקדוש שיספיד אותו? כולם היו רוצים. ואמר עליו, בזמן פטירת הרמק הקדוש רבי משה קורדוורו, ראיתי אני במו עיניי עמוד הדין אורה, ראיתי עמוד של אש מהשמיים, וזה רק אחד בדור זוכה. והקריא עליו את הפסוקים הבאים: כי יהיה באיש חטא משפט מוות ואומת, ותלית אותו על העץ. זה מה שאתה אומר עליו? הסביר ואמר, כי יהיה באיש חטא. אין חטא? לא היה בו חטא. משפט מוות ואומת, הוא נפטר בלי שום חיסרון, ותלית אותו על העץ? מה זה, חס שלום אמן? אמר לו, זה נפטר בעקבות חטא עץ הדעת. היו ארבעה שנפטרו בלא חטא. אומר הארי הקדוש בהספד, גם הרמק הקדוש נפטר בלא חטא. הספר שעכשיו קוראים אותו, זה היה בן אדם שהיה חי בעולם 48 שנה, נפטר בגיל 48. היה חי 48 שנה, וביום שנפטר, העידו עליו כולם, כולל ראש הגדולים, ראש המקובלים, ואמר עליו, האיש הזה אני מעיד, אש מן השמיים, הקדוש ברוך הוא יצא לפגוש אותו, והפטירה שלו בעקבות הנחש. הוא לא טעה. הוא רק נפטר, כי הקדוש ברוך הוא שם איתה, מאז שאדם טעה מעץ הדעת. מתלמידיו היו רבי אברהם גלנטי,
בעל ספר כל בוכין, ירח יקר, רבי אברהם גלנטי אומר בהקדמה, שמי שיראה את ההקדמה, הוא כותב שם, למה קראתי לספרי ירח יקר, מה נותן אור לירח? שמש. השמש. הוא אומר, אני ירח, כי הרב שלי היה שמש. הרב שלי העיר את העולם, אני רק את האור שמביא לכם, זה אור מהרב שלי. מאוד מתלמידיו היו, רבי אליהו דוידש, כבר מה שהזכרנו, רבי אליהו דוידש אומר, תקשיבו, תקשיבו, זה אני רוצה שתהיו לכם כל החיים להקדמה של השיעור. יש אנשים שנולדו בעולם, לפעמים נמצאים אחד בתאילנד, אחד בלא יודע איפה, והם שתיהם, האנשים האלה, הם נשמה אחת. איך יודעים? בואו תשמעו מה מחדש הארי הקדוש. הארי הקדוש, רבי אליהו דוידש, תלמידו של הרמ"ק. הארי הקדוש אומר, הוא היה נשמת בניהו בן יהוידע. שנפטר בניהו בן יהוידע, נכנסה הנשמה הזאת לזכריה. וזכריה התפצלה הנשמה שלו לרוח ונפש. והם התפצלו אצל מי? תקופת הזוגות, שמעיה ואבטליון. שמעיה ואבטליון יפטרו, זה היה רוח, זה נפש ורוח. זה היה רוח, זה היה נפש. ובאו הרוח והנפש, ונכנסו בתוך הרמ"ק רבי משה קורדוורו ורבי אליהו דוידש, לכן אומרת, אומרים כולם, שהאהבה שהייתה בין שתיהם, זה אהבה בל יתואר. ראיתם פעם תלמיד ורב, איך אוהבים אחד את השני? מתים אחד על השני? נאמנים אחד לשני? נפשו כשורה בנפשו? אומרת הגמרא, כי הם נחצבו מאותו מקום בשמיים שהם נשמה אחת. אני מכיר בעל ואישה, אי אפשר להפריד ביניהם. אי אפשר להפריד בין שתיהם. למה? אלה, נפש ורוח ביחד. אותה נשמה. אז ככה שיהיה לכם ככה בעזרת השם, קצת ככה להבין בעזרת השם מי זה היה הקדוש הזה שעכשיו מתחילים את הספר שלו. רבותיי, יש לי שאלה, מי פה פעם קרא, למד תומר דבורה, ירים את היד? יופי, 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 אני רואה 3% מתוך 100% קהל, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי. קהל קדוש, תומר דבורה מיוסד על ידי י' ג' מידות. שכתובות בספר מיכה, י' ג' בחינות בבחינת הכתר. אני לא רוצה להיכנס לכם יותר מדי פה לעניין של קבלה, כי אני הולך להביא לכם את הספר הזה נטו, פשט, הכי פשט שיש. הוא נראה היום כמו השומר של ביבי נתניהו, זה היה, עם האוזניה, אני הייתי בטוח, קיבלתי הבטחה באור יהודה, אמרתי, מה, יש סיכון לחיי, סטס, כפר עליך, אתה כאן, מה אני צריך לדאוג, סטס, אני יודע, כשנכנסתי, ראיתי את הבחור ככה, אמרתי, יש איומים על חיי ואני לא יודע, אני מאוים, סטס, באור יהודה ואני לא יודע, השתבח שמולד. על הספר הזה אני קצת אביא לכם, רבי שלום שכנה מפרורוביץ', הוא היה בנו של אברהם המלאך, נכד של המגיד ממזריץ', אביו של הרבי מרוזין וסבו של הרבי מצ'ורוקוב. תזכרו את השמות אחר כך, בסדר? שתבינו מה הוא אומר על הספר. הוא אומר, ספר תומר דבורה זה עמוד פלא, זה ספר פלא, וכל הלומד ממנו עמוד אחד ביום, פלא זה לא. מי שלומד עמוד אחד ביום רואה פלאות. אומר הדברי חיים מצ'אנז, טוב ללומדו לרפואה והוא סגולה להינצל מהמחלה הארורה, לא עלינו. מי שלומד אותו זה סגולה להינצל מהמחלה הארורה שהיא התפשטה על העולם לא פחות מקורונה, זה מחלת הסרטן, לא עלינו ולא עליכם. הישמח ישראל, כל יום לומד קטע, סגולה להינצל מהמחלה הזאת. הוא מספר שהיה אחד שזלזל בספר, אמר, יאללה, פתחו, תלמדו שולחן ארוך, עזב אותך, תלמד זה, מה זה פה, אומר, תבורה, הספר הקטנצ'יק הזה, מה זה, מה אתם? מספר הישמח ישראל, יצא אחרי שזלזל בבית כנסת בספר, יצא ולימים קצרים וספורים, חלה במחלה הארורה. אמר ובמו עיניי ראיתי או באוזניי שמעתי כמה זלזל בספר הקדוש ולימים קצרים פגע בו מידת הדין וחלה במחלה ונפטר ממנה. אשלה הקדוש כותב,
הלומד מספר זה ומסיים ספר זה פעם בשבוע או פעם בחודש, הרי מובטח לו שהוא מבני העולם הבא. הרב שח אמר לנכד שלו, אם היו מקיימים ישראל את הספר הזה, אם היו מיישמים את הספר הזה, לא היו צריכים בתי דין בישראל. חושן משפט, בדין, חילוני, חרדי, דתי, בתי, לא, סגור את כולם, לא צריך, אם יש את הספר הזה והוא מיישם, לא צריך שופט בישראל. הסבא מכלם אומר, אין מתוק מספר זה, ואני מצאתי שספר זה מתוק יותר מכל הספרים שקראתי, וזה שולחן ערוך של המידות. ואמר לתלמיד שלו, הרב ישראל מסלנטר, אמר לו, מבקש אני ממך צוואה אחת יש לי, פרסם את עומר דבורה בכל העולם. אנחנו זכינו בארגון, אורי הילד הבחור הקדוש הזה, הביא 400 ספרי תומר דבורה, בתוך ספר שיש בו 4 ספרי מוסר. ואנחנו עכשיו בעזרת השם עשינו פרויקט, בעזרת השם להפיץ ולהוציא ולהשיג סכום כדי להפיץ בכל שיעור עשרות ומאות של ספרים. כאן היום יש לכם קצת יותר מ-20-30 ספרים לחלוקה בעזרת השם, למי שיקבל עצמו להתחיל ללמוד את הספר הזה.